אתה מצלם אותי. נו, אז מה? עושה לך וידאו. לא, לא עושה וידאו, אני מנסה לתפוס לו את הפרצוף, איך שהוא יוריד את הידיים. לא, תזיז. לא, רחלי, עזבי, בואי נלך לנוח. מה, את הולכת עם צלילוש? לא רוצה! מה לא רוצה? ואתה לא הולך לחברים שלך גם כן. יאללה, רחלי. יאללה, מהר, תתארגני, שתלכי את. די, אמא! מיכאלי, מה אתה מתעצבן? מה אתה מתעצבן? אני הולך עם חברה שלה, מה? לא בא לי. שאתה הולך עם חברים שלך, מה? ואני גם הולכת. לאן? לים. תלך לים. מה, לבד לך אני אלך? לך איתם. לא רוצה, אני רוצה ללכת איתכם. מה זה איתנו? אבל אנחנו לא רוצים ללכת. גם כל כך אין מקום. גם אין מקום, מה? שיוצאים לשבת עליו. מה, שמי את הפה שלך, אני מדבר על מקום. ככה עפרה אמרה לי, מה אתה רוצה? טוב, מה יאללה, אתה רוצה? זורק. ככה אופה אמרה לה. זורק, תתארגנו, אנחנו תמיד. לא, אני לא הולך, אני לא, הולך. למה? אז אמא, אני אלך אני לבד, אז אני אלך לבד עם מיכאל. לכי לבד עם מיכאל. די, די!